בשלושה ימים האחרונים של שנת תשע"ה. תמיד אני רגיל ככה לומר את המשל של בעל חוות הלבבות. היה אדם שהלך עם שק דינרים, הלך בדרך, הגיע לנהר רחב ידיים. מי שראה בתמונה, יש נהרות רחבים, נהר החידקל, נהר פרט. מה זה נהר הירדן, מה שפה בארץ, זה קטן לעומת הנהרות האלו. נהרות רחבים, ומעבר לעבר, יש אדם עם מעבורת, עם איזו סירה, שהוא דואג להעביר אותך. שלם לו כמה לירות, הוא יעביר אותך מהקצה הזה לקצה השני. ואותו אדם הגיע בערב, הגיע שם לשפת הנהר, לעבר אחד של הנהר, ובדיוק המעבורת הפליגה. והוא אמר, רצה להראות את עצמו, אבל מה אני אחכה עכשיו עד שהמעבורת היא תבוא? אני אייבש את הנהר, אתם תראו, אתם יודעים כמה דינרים יש לי. והתחיל לזרוק, פותח את השק שלו, וזורק עוד דינר, זורק דינר, ועוד דינר, ועוד דינר. הבן אדם הזה עם החלומות האלו, חלומות של תרח, אתה לא תצליח לבש את הנהר, זה שטויות אלה. אבל הוא לא מתייאש, עוד דינר, ועוד דינר, ועוד דינר, ונשאר לו הדינר האחרון. היה שם פיקח אחד, אמר לו, תגיד לי, מה אתה רצית לעשות? בשביל מה זרקת את כל הדינרים שלך לנהר? בשביל לעבור את הנהר? נשאר לך דינר אחד. עם הדינר הזה תחכה שיבוא המעבורת ותעבור איתו את הנהר. ואז תגיע לפחות לתכלית שלך. התכלית שלך, מה שרצית לייבש, זה לא בשביל להתנקם במים. בשביל לעבור את הנהר. נשאר לך עוד דינר, אתה עדיין יכול לעבור את הנהר. תשלם את זה לאיש, בעל הסירה, והוא יעביר אותך ממקום למקום. היה לנו כמה ימים של ימי אלול. עוד דינר ועוד דינר ועוד דינר ועוד דינר. וכל הדינרים האלו עוזרים לנו בשביל שנוכל לעבור את הימים האלו, את ראש השנה, את עשרת ימי תשובה, את יום הכיפורים, שנצליח לעבור את הדין בצורה טובה, שנצליח להיכתב ולהיחתם לחיים טובים ולשלום. עוד יום הלך ועוד יום הלך. טוב, ברוך השם, עם ישראל קדושים, משתדלים כמה שיותר לתפוס. אבל אומרים, גם אם כל הימים האלו לבינתיים הלכו, גם אם הדינרים האלו נזרקו, תדע לך, עדיין יש לך את היום האחרון, עדיין יש, עוד אפשר לעבור את הנהר, עדיין אתה יכול, עוד לא מאוחר. יש לנו את הימים האלו, הימים האלו שלפני ראש השנה, עדיין אנחנו יכולים להכין את עצמנו, להתכונן לפני ראש השנה, להגיע לפני ראש השנה מוכנים ומזומנים, להראות לקדוש ברוך הוא, עשינו את ההתכוננות שלנו, את ההכנה שלנו. אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק. הקדוש ברוך הוא לא באים אליו עם סמרטוטים, באים אליו מוכנים. היה איזה עני אחד שהיה לו בן מוצלח מאוד, מבורך בכישרונות, בעל מידות טובות, חכם גדול, פיקח. ואבא שלו, דלפון, לך תמצא לו עכשיו שידוך. לימים, בא איתו בדברים, איזה עשיר גדול. אמר לו, תשמע, יש לי בת מוכשרת, גם כן, טובה. אם אתה רוצה, נעשה שידוך. ענבי הגפן בענבי הגפן. אומר לו, לא יודע, אולי זה ענבי הגפן בענבי העגבניות. תראה מה, אני כזה, תפרן, דלפון. מאיפה אני אביא לך? אומר לו, תשמע, אני דואג, עליי מחסורך. אני דואג לכל הוצאות החתונה. אני דואג להכל. מה אכפת לך? אני נותן. רק יש לי תנאי אחד. אומר לו, מה התנאי? אומר לו, תשמע, את החליפה של החתונה, מה שאתה צריך לדאוג לחתן ולעצמך, זה אתה תדאג לעצמך. זה אני לא דואג לך. הוצאות החתונה, אוכל, בשר, יין, שבע ברכות, שבת חתן, הכל עליי. חליפה עליך. אומר לו, אבל תשמע, פותח את ידיך, מאיפה אני אביא לך? אתה יודע כמה עולה חליפה, 700, 800 שקל, מאיפה אני אביא? גם זה אין לי, אני בראש אומר לך, תשמע, אין לי. זה גדול עליי, כחסדך גדול עליי, אין לי. אומר לו, תשמע, עד כאן חביבי, יש גבול לכל תעלול. אני אומר לך, מה אני יכול לתת? מעל ומעבר. אם אתה רוצה, בבקשה. תעשה את המאמץ שלך. לך, תראה מה אתה יכול להשיג, מה אתה יכול להרגל. אתה לא יכול? אני נותן לך 10 ימים
עוד 10 ימים תבוא תגיד לי מה עשית עם זה. אם השגת, מה טוב, נשבור את הלחת, נגיד מזל טוב. לא הצלחת, ניפרד כידידים, לא קרה כלום, אבל שידוך לא יהיה. ההוא יצא מהעשיר, התחיל לחשוב לאיפה הוא הולך, הולך לזה, הולך לזה, הדלתות נעולות, הוא רואה אין, השיברים סגורים, אין לו מפתח שוודי, אין לו, לא יכול, אין, מה לעשות? ראה ככה, חזר בחזרה לבית של העשיר, דופק אצלו בדלת עוד הפעם, אומר לו, מה כל כך מהר מצא את הכסף? אומר לו, לא. אומר לו, אז מה באת להגיד לי? אמרתי לך עוד 10 ימים. אומר לו, תשמע, מקודם ישבנו כמחותנים במרכאות, עכשיו לא באתי אליך כמחותן. עכשיו באתי אליך, תחשוב שאני סתם, אני דופק אצל הבן אדם, תן לי נדבה. אומר לו, זה מה שאני רוצה. גם זה מה שביקשת, גם את המעט שביקשת, אני לא יכול. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, פתחו לי פתח כחודו של מחט, אני אפתח לכם. אני אפתח לכם, יש לי מה לפתוח, אני יכול לתת הרבה. אבל תפתחו קצת. טוב, נותן לכם כמה ימים להתכונן. תתכוננו, תחזרו, תגידו לי, מה עשיתם? תגידו לי אם התנאי שלכם, מילאתם אותו. אנחנו באים לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של העולם. גם מה שביקשת זה הרבה, גם את המעט שביקשת, אנחנו לא באים עכשיו, אנחנו כדלים וכרשים דפקנו דלתך. תן לנו עכשיו מתנה, תן לנו נדבה, אל תיתן מה שאנחנו חייבים לעשות. לא בתור מחותנים, תן לנו בתור עניים. אבל אדם צריך לדעת, כשאדם מגיע לראש השנה, בראש השנה, אתם יודעים, היום, ישבתי, הייתי צריך ללכת לשניידר עם הילדה, שתהיה בריאה. ישבתי שם בבית חולים, הנה בן ציון, פגשתי אותו לפני חודש שם, שיהיה בריא הבן שלו. אני יושב שם בקומה 5, נכון? זה היה קומה 5, יושבים למעלה, ואתה מסתכל למטה, עניין ענק. יש בניינים יותר גבוהים מזה. יש בכל קומה, יש ארון חשמל, יש מפסק. מפסק לחדר 2, חדר 3, חדר 4. יש מפסק שהוא מוריד לך מחלקה שלמה. יש מפסק בחדר למטה, שזה מוריד לך את כל הבניין, זה השלטר הראשי. יש בחברת חשמל, יש להם חדר של שלטרים, של כפתורים. מפסק אחד יכול להוריד לך רחובות, שכונות שלמות, בתים, כל בניין עם הזה שלו, עם ה... זה יש לו מזגן, זה יש לו מקרר, זה מכונת כביסה, וכל אחד עם המכשירים שלו. מפסק אחד, טק, אתה מוריד, השבטת את כולם. בראש השנה הביאני המלך חדריו, הקדוש ברוך הוא מכניס אותך, לפני ולפנים. אתה נכנס עכשיו לחדר של הכפתורים, תרים כפתורים, יש כפתורים שזה חודש שלם, יש כפתורים. כמה אדם במשך השנה הלכת לפה, הלכת לפה, פה הצטערת, פה היה לך עוגמת נפש, פה שמחת, פה הרווחת, פה עשית אפצ'י, פה הילד לא הרגיש טוב, פה הייתה לך איזה תרדה. ידידי, אתה נכנס עכשיו לחדר של כפתורים, זה ראש השנה, זה הראש. זה החדר מכונות, כל הכפתורים לפניך, תוריד ותרים, לפי ראות עליך, לפי הכוחות של התפילה שאתה תשקיע, תשקיע בתפילה חזק, תדע לך אתה תזכה. אין תפילה שחוזרת ריקם. מי שמשקיע מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא עונה לתפילות שלו. תשמעו דבר פלא, סיפור שהיה, מעשה שהיה, היה איזה יהודי אחד שהיה נמצא בבית אבות, הרב שם בבית אבות, אנשים קשישים, צריכים עזרה וסיוע, יש אנשים סיעודיים, יש אנשים פחות, יש אנשים יותר. היה אדם אחד שהיה נמצא שם בבית אבות, והרב בבית אבות היה מארגן שם שיעורים. אז הקשישים לא ישבו שם סתם בבטלה, היה לומד איתם קצת חוק לישראל, קצת הלכה, מספר להם, והם היו יושבים ולומדים. חודש אלול, הרב החליט שהוא לומד איתם רמב״ם, הלכות תשובה. התחילו ללמוד רמב״ם, הלכות תשובה. הרב לומד, קורא, מסביר, והיה שם איזה קשיש, מבוגר, התחילו ללמוד הלכות תשובה, אותו אדם התחיל לבכות. הרב ראה ככה, היה מצב קצת לא נעים, מישהו בוכה, מבוגר, בוכה, אבל התעלם. למחרת, עוד פעם בשיעור, הרב ממשיך ללכות תשובה, אותו אדם עוד פעם בוכה.
וככה זה חזר כמה ימים, הרב ראה ככה, אמר, אני צריך לגשת אליו. ניגש אליו אחרי השיעור, התחיל להיכנס איתו בשיחה ודברים, זה. רק הרב התחיל לדבר איתו, פרץ בבכי, מה? הרב, אני לא יודע מה לעשות. מה יש? תספר לי. תפתח קצת. אז אומר לו, אני אספר לך. אומר לו, אני עליתי לארץ. כשעלינו לארץ, התיישבנו באיזה מושב בדרום. אומר, ואז באו מהממשלה והתחילו לעשות חלוקה של אדמות. לא עשו חלוקה. פרץ בבכי, מה? הרב, אני לא יודע מה לעשות. מה יש? תספר לי. תפתח קצת. אז אומר לו, אני אספר לך. אומר לו, אני עליתי לארץ. כשעלינו לארץ, התיישבנו באיזה מושב בדרום. אומר, ואז באו מהממשלה והתחילו לעשות חלוקה של אדמות. לא עשו חלוקה שווה. אומר, לא יודע לפי מה זה היה תלוי, במה זה... זה לפי השיפוט שלהם, מה שבא להם הם נותנים. לזה נותנים חלקה קצת יותר גדולה, לזה חלקה יותר קטנה. ככה הוא מספר. אומר, ולי היה נדמה שלשכן שלי נתנו חלקה קצת יותר גדולה מהחלקה שלי, ולא התקררה דעתי עד שבלילה כשהכל היה ככה, כולם ישנו, אני קמתי והזזתי את העמודים שהיו אמורים לעשות סימן בין חלקה לחלקה, הזזתי את העמודים עד שנחה דעתי, זה היה כנראה כמה ימים, כל יום הוא הזיז קצת עד שהוא הבין, טוב בסדר, ברוך השם, עכשיו אנחנו פיטים שווה בשווה, הוא לא יותר ממני, וככה נחה דעתי. אומר, עברו ימים ועברו שנים, עזבתי את המושב, גם הוא עזב את המושב, 40 שנה עברו מאז, ואני לא יודע אם יש לי כפרה למה שעשיתי. כבר בנו בתים שם, אנחנו לא גרים במושב, אני לא יודע איפה הבן אדם הזה גר בכלל, אם הוא בן החיים. הרב, מה אני אעשה? הרב, מה אני אעשה? יש לי כפרה, אני לא יכול לסחוב את התיק הזה עליי. אמר לו הרב, תראה, להתפלל, התפללת? תתפלל, שהקדוש ברוך הוא יעזור לך, שהקדוש ברוך הוא יזמין לך את אותו אדם. תתפלל על זה. אותו אדם לקח את העניינים ברצינות והתחיל להתפלל. לא יודע מה הוא התפלל, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שאותו אדם ייפגש איתו. אחרי שבועיים, הרב מגיע למסור את השיעור, אותו קשיש ניגש לרב, בהתרגשות. הרב, אני פגשתי את אותו אדם. פגשתי את אותו אדם. הוא אומר לו, איפה פגשת את אותו אדם? אתה בא אליך בחלום, איזה נשמה באה מהעולם הבא. אומר לו, תשמע, ככה הוא סיפר לו, אותו אדם. ההוא, היהודי ההוא, שהוא הנגזל, שגנבו לו את הקרקע, כבר יהודי מבוגר, בן 80 פלוס, גר בירושלים, אותו יהודי משתתף בשיעור קבוע, ערב ערב, לא מאבד שום שיעור. והוא מספר שאתמול בערב הייתה חתונה של מישהו קרוב מאוד, הוא לא רצה לצאת מחוץ לירושלים, אבל זה היה מישהו מאוד קרוב לו, שחיתן את הנכד שלו, הוא אמר לו, אתה חייב להיות פה בחתונה של הנכד שלי. אתה, זה הכבוד שלי, אתה תכבד אותי. אם לא, אני... טוב, אז הוא אמר, אני הייתי צריך לזה. הייתי צריך לרדת, לצאת מירושלים. הוא יצא מירושלים, הגיע לאולם, והוא ישב בשולחן, כולם כבר צעירים ממנו, הוא מבוגר, הוא לא אוכל מהאוכל שם, זה לא זה. הוא התחיל להשתעמם שם, רק ככה. אז הוא אמר, לפני כמה שנים, לפני כמה עשרות שנים, אז, עכשיו אני נזכר, בשולחן שמה, הוא שמע שאומרים למישהו, קוראים לו בשם המשפחה שלו, אז הוא נזכר שמישהו, אותו אחד שבא בשם המשפחה שלו, היה שכן שלו לפני כמה שנים במושב ההוא. אז הוא אומר לו, תגיד לי, אתה קשור לזה וזה? אומר לו, זה סבא שלי. אומר לו, מה איתו היום? וזה אומר לו, תדע, הוא גם נמצא פה צמוד ב... מושב זקנים, נמצא שם, הוא מאוד ישמח לראות אותך. הוא אומר לי, גם ככה לא היה מה לעשות בחתונה, החלטתי, אני הולך לבקר אותו. הוא אומר, הוא הגיע לשם, הוא ראה אותו מרחוק, הוא כל כך שמח, והוא ידע, אני הצלחתי להוציא אותו מירושלים, לא בגלל החתונה, בגלל התפילות שלי שאני התפללתי. אני התפללתי, הקדוש ברוך הוא שלח אותו אליי. וסיפרתי לו את מה שעשיתי, בכיתי לו, והוא סלח לי. כבוד הרב, אני רגוע, אבל ידעתי שהתפילה עזרה. זה התפילות, תפילה של יהודי שרוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, תפילה שאדם מבקש ואנחנו אומרים זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים,
כותבנו בספר חיים למענך אלוקים חיים, בשבילך הריבונו של העולם, לא בשבילנו, גם בשבילנו, אבל בשבילך. אנחנו אומרים במזמור של לדוד השם אורי וישעי, דוד המלך אומר, לך השם אמר ליבי בקשוף עניי, את פניך השם אבקש. היה אומר על זה חמיד הצדקה עליו השלום. הגמרא אומרת במסכת ברכות, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. דוד המלך היה קם בחצות לילה, ולפני עלות השחר היו נכנסים אנשים, היו נכנסים הפרנסים של עם ישראל, היו אומרים לו, אדוננו דוד, עמך ישראל צריכים פרנסה, מה לעשות? מה היה אומר? תקראו לשר הכלכלה, תקראו לשר בטיח. היה אומר להם, צאו והתפרנסו זה מזה, לכו תעשו מלחמה בגדודים הפלישתים. אני לא מבין, כל יום דוד המלך צריך שיבואו אליו? מה, הם לא יודעים כבר את התשובה? היה אומר להם מראש, צ'ק פתוח, אם אתם באים בגלל שיש איזה משהו בתקציב, אין כסף, תפשטו ידיכם בגדוד, לכו תעשו מלחמה. אני נותן אישור לשר הביטחון, ליואב שר הצבא, שילך ויעשה מלחמה, תשדדו את התקפו מהגויים, וזהו. דוד המלך, כל יום שיכנסו ושאני אשמע אותם, מה אתם אומרים? והם אומרים אותו דבר. כתוב ככה הגמרא אומרת, בכל יום היו אומרים לו, דוד, אדוננו דוד, עמך ישראל צריכים פרנסה. היה אומר להם, טוב, לכו פשטו ידיכם בגדוד, תעשו מלחמה, ויצאו והתפרנסו זה מזה. למה אתה צריך את זה עוד הפעם? דוד המלך אמר, ריבונו של העולם, אתה יודע שכשאני אומר להם שיכנסו לפניי, זה לא בשבילי, זה בשבילך. למה? כשהם היו נכנסים, כשנכנסים למלך, גם אם אתה תיכנס בפעם המיליון, אדוני, יש גינוני מלכות, יש חוקים ויש נימוסים, איך שמדברים עם מלך. זה לא ככה, בגלל שאתה כבר מכיר את המלך, אתה תגיד לו, הלו, המלך, אתה אתמול אמרת ככה, אז בשביל מה אתה חוזר? לא, לא, אדוני, דרך ארץ. יש דרך ארץ. דוד המלך אמר, ריבונו של העולם, לך אמר לי בי בקשוף עניי, בשבילך, אתה יודע למה? בשביל שאת פניך השם אבקש, שכשאני אבוא לבקש את פניך, אז גם אם התפללתי אתמול, וגם אם התפללתי שלשום, וגם אם התפללתי שנה שעברה, זה לא אותו הדבר. אני כל יום ירגיש שאני נכנס למלך. לך אמר לי בי, זה בשבילך אני אומר, בקשוף עניי, שאתם תבקשו אותי. כדי שאת פניך השם אבקש, כשאני אבוא לבקש את פניך, אז אני ידע לדבר אליך בכבוד. זה אנחנו אומרים, גם אנחנו אומרים על אותו הדרך. למענך אלוהים חיים, בשבילך, ריבונו של העולם, שיהיה ליבנו פנוי ומיושב לעבודת השם, שזה אנחנו מבקשים. ואם אדם באמת מגיע לראש השנה עם קבלה טובה, עם הכנה טובה, עם רצון טוב, אז הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלו, והקדוש ברוך הוא ממלא את משאלות ליבו לטובה. אבל אדם ידע לבוא עם משהו ולקפוץ. אני תמיד ככה חושב, אני אומר לכם מהרהורי ליבי, כבר 7 שנים, ברוך השם, כן ירבה, השיעור קיים. אני זוכר שהיו אנשים שאמרו לי לפני כמה שנים טובות, רק עובר התאריך הזה, הרב, אני רוצה לבוא לשיעור קבוע, הרב, אני רוצה לבוא לשיעור קבוע. עבר קציר, קלה קיץ, ואנחנו לא נשענו, לדעת. מי שרוצה לזרוק את עצמו, לקבל על עצמו על תורה, תזרוק את עצמך לאש, תקבל על עצמך, אני בא, והיא אימא, ותראה שהדברים יסתדרו. יצר רע לא מחליק בקלות. הוא לא משחרר. גם הוא יש לו את היצר רע שלו. אבל אדם צריך לבוא עם משהו לקדוש ברוך הוא, להגיד לו, ריבונו של העולם, למענך אלוהים חיים, בשבילך, אתה תיתן לי ותראה את זה, שאני בעזרת השם ישקיע, אתה תראה שאין משהו יותר טוב. אני זוכר באוזני, שמעתי כמה פעמים, עליו השלום, מרן הרב עובדיה, היה אומר, כשהוא היה אומר את זה ככה, היה אומר, אדם בא עם מלאך של תורה ליום הדין, בא קטגור, אומר לו המלאך, תשתוק, תלך מכאן. ככה היה עושה. הקטגור שותק. אין לו שום כוח לעומת המלאך של התורה. יש הרבה מלאכים, יש הרבה סנגורים, אבל יש גם קטגורים. מה עומד כנגד המלאך של המלאך המשחית? מה עומד כנגד הקטגור שאין שום דבר שיכול להשתיק אותו? זה מלאך של תורה. הוא פתאום זה. ככה, נמס כמו מים. כהימס דונג מפני אש. כולו ככה. יושב בשקט. זה קבלה טובה. זה למענך אלוהים חיים. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. יוסף אדוני עליכם ככם 1,000 פעמים. יברך אתכם כאשר דיבר לכם. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, לכתיבה ולחתימה טובה, לשנה טובה ומבורכת. כל אחד, הקדוש ברוך הוא מלא משאלות ליבו לטובה ולברכה, בכל, מכל, כל.
כל אחד לפי מה שהוא צריך, הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב מאיתנו מה אנחנו צריכים. מה שהוא צריך, בריאות, פרנסה, שלום בית, זיווגים לילדים, נחת, בעזרת השם, זה מה שנבקש בעזרת השם, נתאמץ בתפילות, כי אנחנו באמת, כמו שאמרנו, נכנסים לחדר עם כפתורים, תרים את הכפתורים, אל תפספס את הימים האלו, אתה יכול. אדם יגיד, מה אני פשוט, אני לא מקובל, הרב כדורי הגדול, אני כלום, גם אתה יכול. למה? מי רק, למה רק, רק הרב כדורי חייב בתפילה, יש שולחן ערוך לכל תפילה לכל יהודי. אני חייב בתפילה ובעזרת השם נצליח לעזור, להיכתב ולהיחתם לחיים טובים ולשלום. ברכה האחרונה, מי שברך עבודנו כדי שם ברך יחד הוא יעקב. שם היה בנוסף דוד ושלמה יברך את ציון, ותנתנו. עם רצון טוב, אז הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות שלו, והקדוש ברוך הוא ממלא את משאלות ליבו לטובה. אבל אדם ידע לבוא עם משהו ולקפוץ. אני תמיד ככה חושב, אני אומר לכם מהרהורי ליבי, כבר 7 שנים, ברוך השם, כן ירבה, השיעור קיים. אני זוכר שהיו אנשים שאמרו לי לפני כמה שנים טובות, רק עובר התאריך הזה, הרב אני רוצה לבוא לשיעור קבוע, הרב אני רוצה לבוא לשיעור קבוע. עבר קציר, קלה קיץ ואנחנו לא נושענו, לדעת. מי שרוצה לזרוק את עצמו, לקבל על עצמו על תורה, תזרוק את עצמך לאש, תקבל על עצמך, אני בא והיא אימא. ותראה שהדברים יסתדרו. יצר רע לא מחליק בקלות. הוא לא משחרר. גם הוא יש לו את היצר רע שלו. אבל אדם צריך לבוא עם משהו לקדוש ברוך הוא. להגיד לו, ריבונו של העולם, למענך אלוהים חיים, בשבילך, אתה תיתן לי ותראה את זה, שאני בעזרת השם ישקיע. אתה תראה שאין משהו יותר טוב. אני זוכר באוזני, שמעתי כמה פעמים, עליו השלום, מרן הרב עובדיה, היה אומר, כשהוא היה אומר את זה ככה, היה אומר, אדם בא עם מלאך של תורה ליום הדין, בא קטגור, אומר לו המלאך, תשתוק, תלך מכאן. ככה היה עושה. הקטגור שותק. אין לו שום כוח לעומת המלאך של התורה. יש הרבה מלאכים, יש הרבה סנגורים, אבל יש גם קטגורים. מה עומד כנגד המלאך של המלאך המשחית? מה עומד כנגד הקטגור שאין שום דבר שיכול להשתיק אותו? זה מלאך של תורה. הוא, פתאום, ככה, נמס כמו מים, כימס דונג מפני אש, כולו ככה. יושב בשקט, זה קבלה טובה, זה למענך אלוהים חיים. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כוליכם היום. יוסף, אדוני עליכם ככם, 1,000 פעמים. יברך אתכם כאשר דיבר לכם. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, לכתיבה ולחתימה טובה, לשנה טובה ומבורכת. כל אחד, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבו לטובה ולברכה, בכל, מכל, כל. כל אחד לפי מה שהוא צריך, הקדוש ברוך הוא יודע יותר טוב מאיתנו מה אנחנו צריכים. מה שהוא צריך, בריאות, פרנסה, שלום בית, זיווגים לילדים, נחת, בעזרת השם. זה מה שנבקש בעזרת השם. נתאמץ בתפילות, כי אנחנו באמת, כמו שאמרנו, נכנסים לחדר עם כפתורים. תרים את הכפתורים, אל תפספס את הימים האלו, אתה יכול. אדם יגיד, מה אני פשוט, אני לא מקובל, הרב כדורי הגדול, אני כלום. גם אתה יכול. למה רב? מי רק, למה רב? רק הרב כדורי חייב בתפילה, יש שולחן ערוך לכל תפילה לכל יהודי. אני חייב בתפילה ובעזרת השם נצליח לעזור, להיכתב ולהיחתם לחיים טובים ולשלום. ברכה האחרונה, מי שברך